היי לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. היום נכין שתי מנות מרעננות, בריאות וטעימות בטירוף. סלט סלומון צבעוני שאי אפשר לעמוד בפניו, וסושי חלומי שכל אחד יכול להכין גם מבלי לקחת קורס להכנת סושי. אז אם בא לכם לשדרג את הארוחה הבאה עם מנות שכולן וואו, תישארו אותי ובואו נתחיל. אוקיי, המצרכים שאנחנו נצטרכים 4 פרוסות סלומון טרי, 2 כוסות אורז עגול, לא חייב אורז סושי, אפשר גם להסתפק באורז עגול, נבטח המנייה, חסה אייסברג ו3 אבוקדו. לטיבול אנחנו נצטרך שמן זית, חומץ, סירופ אגבה, חמאת שקדים, 4 שיני שום, לימון, כף אחד של סוכר ומלח פלפל כמובן. נקטוש 4 שיני שום, ונוסיף חצי כף מלח. 3 כפות חמאת שקדים, שימו לב לערבב היטב לפני השימוש. חצי לימון סחוט, 3 כפות מים. נערבב הכל עד לקבלת תערובת אחידה. ניתן להוסיף מים במידת הצורך. אנחנו נמרח את רוטב חמאת השקדים על הסלומון. ומה שנשאר בהחלט אפשר לשמור ולהשתמש כמיונז לכל סלט שתרצו. את הסלומון נכניס לתנור שחומם מראש על 200 מעלות ל-15 דקות. אנחנו נחתוך את האבוקדו לחצי ואז לפרוסות דקות. עכשיו אנחנו נרכיב את הסלט. אנחנו ניקח את חסה אייסברג ששטפנו וניקינו עם הידיים בחתיכות גסות. נפזר את נבטח המנייה. את האבוקדו. ושתי פרוסות מהסלומון. למעוך ולפזר. מעל באמצע. סלומון צריך להיות עסיסי, אפוי, לא יבש מדי. ומעל אנחנו נפזר את הרוטב שהכנו. אנחנו נערבב אותו היטב. וואו וואו וואו. איזה סלט מושלם. ועכשיו נעבור להכנת הסושי. ניקח כף סוכר חום, כף מלח, שליש כוס חומץ, לא חייב חומץ אורז, חומץ רגיל עושה את העבודה, ושליש כוס מים. נערבב את הכל, נפזר את הכל על האורז החם שבישלנו עם 3 כוסות מים כ-15 דקות. למילוי סושי נמעך 2 אבוקדו עם 2 פרוסות סלומון שאפינו. אפשר גם לחתוך את הכל לקוביות קטנות. אנחנו נרטיב את הידיים שלנו במים. ניקח מהאורז. נפזר בתוך הרינג. לכל אחד שכבה. במידה וצריך, והאורז דביק מדי, אנחנו שוב נרטיב את הידיים במים. גם את המכסה אנחנו נרטיב במים. ונמעך את האורז. עד שיש לנו שכבה אחידה בכל רינג. ואז אנחנו נוסיף כף מהתערובת שלנו. ושוב נרטיב את הידיים.
לשכבה נוספת של האורז. שוב נרטיב את הרים שלנו ונמעך פעם נוספת. עכשיו בעדינות אתם מרימים את הרימים. אנחנו ניקח סכין חדה, נרטיב אותה במים ונחצה. עכשיו כדי שהסושי לא יתפרק, אנחנו ניקח אותו בין שתי אצבעות, והחיתוך צריך להיות מהיר כדי שהוא לא יתפרק. בין חיתוך לחיתוך אנחנו נרטיב את הסכין שוב בחיתוך מהיר. אנחנו נרים מלמטה כל אחד ונניח הפוך. במידת הצורך אנחנו גם נוכל לעצב. אין אחד שלא יטרוף את המנה הזאת. מקווה שאהבתם. אל תשכחו לשים לייק ולהירשם אם אתם עדיין לא מנויים. נתראה בסרטון הבא.